ובכן זה פיכטה לחלק ב', המילים של המשורר יואל ליטנסקי, לא היה ברד, אבל יש המון שירים ברדים על המילים שלו, וחשבתי שזה נושא מאוד, שדיבר על מה בעצם דיברנו. כמו ששמתם לב, הרבה מהשמות שכבר הופיעו פה ועוד יהיו הערב, הם שמות יהודיים. בכלל היהודים די בלטו בשירה הרוסית של מאה ה-20, ועוד בשירה. אבל בדרך כלל הוויכוח מי הוא המשורר הרוסי הכי גדול של מאה ה-20, הוא סביב שני שמות, יוסף מנדלשטאם ויוסף ברודסקי. אמנם יש כאלה שמוסיפים לזה בוריס פסטרנק ובוריס סלוצקי. אבל כמובן שבשנות סוף של 60, תחילת שנות 70, יהודים התחילו לעזוב את ברית המועצות, לא סתם יהודים. יהודים שכל הרקע היהודי שלהם היה פחות או יותר שלילי, זה כתוב בתעודת זהות שלי, בכל מספר, אני יהודי. סעיף 5, לא משהו יותר, זה בעצם סליחה עבור פרט כזה, ברית מילה עשיתי בגיל 25, סתם כך. זאת אומרת, ידע עושים, ופתאום משהו קרה ואנשים מתחילים לעזוב. לחברים הרוסיים שלהם, לא רוסים, לא יודעים, זה היה לא מובן, זה היה קשה. וסופר, משורר רוסי בוריס צ'יצ'יבאמין, שהיה מאוד מה שנקרא יודפיל, מאוד אהב יהודים, וראה בהם רוסים קצת מאתנוס שונה, אבל רוסים, כתב שיר שאצל ברדים לשיר הזה קוראים סיני. אני קראתי אותו לה עוזב. מי ייתן והפרידה לא תזהיר לך צמרת לעוזב עקוד קידה לנשאר אחווה נשארת לעוזב עקוד קידה לנשאר אחווה נשארת בשלגינו תיזכר כשחמה זרה לוהטת לעוזב שופר זוהר לנשאר שתיקה רוטטת לעוזב שופר זוהר לנשאר שתיקה רוטטת בינתנו לא תכין מה מוסיף ומה גורע העוזב אותו אבין הנשאר אותו יודע העוזב אותו אבין הנשאר אותו יודע ארץ רוס, כהמונים יהבים שלא איתנו העוזב איתו אשלים הנשאר, נשאר איתנו העוזב איתו אשלים הנשאר, נשאר איתנו אך יאיר לך בסוף של הדלת בחרת הר סיני אם תעזוב וגולגולת אם נשארת הר סיני אם תעזוב וגולגולת אם נשארת